מה קורה היתרים? כאן מתן היתר הכובש, ברוכים ובאים לפרק נוסף של חדשות היתרים. יאללה, בואו נתחיל. מישהו במקרה התגעגע לדאלאס, וולף, צ'יינס או יוסטון? אז כן, כמו שאתם מבינים, פיידי 3 הצליח לחזור למסלול עם אימון מלא לפיתוח של המשחק השלישי בסדרה המצליחה. לאחר שהמפיצה המקורית איחדה כוחות עם מפיצה מקבילה, ועל פי ההודעה המשחק צפוי להגיע ב-2023, אני מצפה לחזור לשדוד בנקים עם כל החבורה. באטלפילד 6 יוכרז במאי, כך לפי הדלפה של ג'ף גרב, שבעבר ידליף פרטים לגבי המשחקים הקודמים בסדרה ויצא אמין. לפי המידע, המשחק נמצא עמוק בשלבי הפיתוח וקיים סיכוי שאולי אפילו נקבל טעימה מהמשחקיות שלו במאי. נקווה שהוא ישחזר את ההצלחה של 3 ו-4 שהיו המשחקים המוצלחים ביותר בסדרה. Gotham Knights, שהוכרז באוגוסט 2020 והיה אמור לצאת במהלך השנה הנוכחית, נדחה לשנת 2022. על פי ההודעה, Warner Bros. החליטו לתת למשחק עוד זמן כדי להביא חוויית משחק טובה יותר. לפי הערכות, בשנת 2022 נקבל אותו ואת המשחק יחידת המתאבדים שנמצא בפיתוח במקביל אליו. מייקרוסופט מאפשרת HDR אוטומטי ב-1000 משחקים? אז כן, אם אתם חברים בתוכנית האינסיידר של Windows ויש לכם מסך שתומך HDR, תוכלו ליהנות מהאפשרות הזאת במשחקים שנתמכים על ידי DirectX 11 ו-12. זוכרים שפרצו ל-CD Projekt Red וגנבו את קוד המקור של סייברפאנק? אז מסתבר שאייסר הם קורבן למתקפה דומה שנגרמה בעקבות פרצת אבטחה בפלטפורמת מייקרוסופט אקסצ'יינג'. בהצהרה שהוציאה החברה לא הייתה התייחסות לכופרה, אלא שקרו דברים שאינם כבשגרה והועברו לרשויות החוק. מעניין מה גנבו לאייסר. תקן PCIe 6 כבר כאן. אז נכון, בשוק הביתי עוד לא הספקנו לקבל את תקן PCIe 5 שאמור להגיע עם מעבדי Elder Lake של אינטל, אבל בתעשייה כבר הכריזו על פיתוח של הדור הבא שמצליח להכפיל את התעבורה של תקן ה-5. מכשירים תומכי תקן PCIe 6 צפויים לצאת כבר ברבעון השלישי של 2021. כמובן שעד שהתקן יגיע לשוק המחשבים הביתי יש עוד קצת זמן, אבל נראה שקצב הפיתוח מואץ לאחרונה והתחרות מי תהיה החברה הראשונה להכריז גדולה מאי פעם. סוני חושפת את בקרי ה-VR החדשים שלה בצורת כדור. כל בקר מכיל סטיק עצמאי וסוף סוף אין צפי לראות שוב את כדור הפינג פונג הצבעוני של סוני. לפי גורמים בחברה, הבקר החדש מאפשר לך לבצע יותר מחוות טבעיות ולהרגיש חלק אינטגרלי יותר מהמשחק. נכון לעכשיו, הבקרים החדשים נשלחו למפתחים כדי לבצע התאמות למשחקים, ונקווה שבקרוב כבר נראה אותם בשוק. Square Enix הציגו באירוע דיגיטלי שלהם השבוע כמה משחקים שציפינו להם מאוד, כמו Life is Strange חדש ומרתק ו... Forspoken, הידוע בשם פרויקט ה-Thea, שנמצא בפיתוח כמה זמן וצפוי לצאת למחשב ולפלייסטיישן ב-2022. שמועה חדשה ברשת טוענת ששבבי ה-A100, שמיועדים בכלל לשוק השרתים והאינטליגנציה המלאכותית של NVIDIA, טובים לקריאת קריפטו, וייתכן שהם יהיו השבבים שיקחו חלק בסדרת ה-CMP החדשה של החברה, אבל נכון לעכשיו אין שום נתונים על יכולות הקריאה של השבב המדובר. מה דעתכם, אתם חושבים שזה משהו שיכול לקרות? EA Play התאחד עם הגיים פאס לשחקני המחשב, מה שאומר שכל מי שיש לו גיים פאס זוכה לקבל אפשרות ולשחק גם בספרייה של EA, כך שמבחר המשחקים יתרחב. משחק חדש בשם נקרומונדה הירד גן נחשף עם טריילר מאוד מעניין ותאריך יציאה קרוב למדי, הראשון לשישי 2021, שווה לעקוב. אמזון מקימה סטודיו פיתוח משחקים חדש במונטריאול, קנדה, ואפילו דאגה לקייס כמה חבר'ה שהיו בלב הפיתוח של Rainbow Six Siege, אני מצפה מהם למשהו גדול. שמועה שעלתה לאחרונה טוענת שקוואלקום מפתחת קונסולה ניידת בדומה לסוויץ' של נינטנדו, ולפי הערכות ייתכן וקוואלקום אולי תחבור לאפי גיימס בעבור חנות משחקים. תג המחיר הצפוי נכון ליום הוא $300, ותאריך היעד הוא הרבעון הראשון של 2022. נשמע שאנחנו בדרך למתחרה נוספת בשוק הקונסולות. אינטל מתכננת להתחרות ב-TSMC? אז לפי מנכ״ל אינטל החדש פט גלזינגר, התכנון הוא להסב חלק מפסי הייצור העצמי שלה לטובת ייצור של חברות אחרות כמו NVIDIA או אפילו AMD. כל זה יהיה חלק גדול יותר מהניסיון העולמי לצאת ממשבר הסיליקון החמור שאנחנו נמצאים בו כעת. אם זה יקרה, אני חושב שתתחיל פה תקופה חדשה ומאוד מעניינת. אבל לצד זה, ישנו העניין שאינטל עד היום התקשתה לעבור לייצור בליטוגרפיה חדשה, כמו ה-7 ננומטר או 5 ננומטר המתוכנן של AMD. מעניין איך הם יתמודדו עם זה. עוד משהו מעניין, אינטל אישרה שתהליך ה-7 ננומטר שלה מתוכנן להגיע לשלב הייצוב הסופי עד לסוף השנה הזו, ויקרא Meteor Lake, מה שכמובן יהיה הדור ה-14 של סדרת קור, שיושק אחרי הדור ה-12 Alder Lake ודור 13 Raptor Lake.
AMD אישרה כי לא תנהג כמו NVIDIA ותוסיף מקבילי קריאה לכרטיסי המסך שלה, ונראה שכעת אין מחסומים שימנעו את מקורי הקריפטו לאגור כרטיסי מסך ופשוט לכרות עם כל מה שיש. טיזר חדש לממשיך הרוחני של ביושוק. קומרד אטומיק הארט מכריז על מצב הצילום שיהיה במשחק במפגן מרשים של רוסיה סובייטית פוסט-אפוקליפטית, ועל הדרך גם מאשר שהמשחק יגיע לקונסולות הדור הבא של סוני ומייקרוסופט. מטורף! טוב חברים, אלו כל החדשות ליום. אני הייתי מתן היתר הכובש, בני היה היתר הנכבש. אם אהבתם את התוכן, תלחצו חזק חזק על הפעמון, שימו סאב, שימו לייק ותנו לנו בתגובה. ואם אתם רוצים לדבר איתנו, בואו לקבוצה גיימרים בישראל בפייסבוק. יאללה ביי!